מרוץ 6 של האליפות במונזה. זה לא היה מרוץ טוב במיוחד, תמיד שזה לא היה מרוץ טוב בכלל. המרוץ הזה היה מרוץ ספרינט, זה אומר שהוא היה רק עם צמיגי סופט, והוא היה ללא עצירות בפיט, זה היה 20 מקפות במונזה, והכל התחיל רגיל, את האמת שהכל באמת התחיל רגיל ודי טוב. סיימתי את הקואליפיי במקום הרביעי, מהר מאוד אחרי תחילת המרוץ עליתי למקום השני, הכל היה נראה טוב ויפה. ואז בהקפה השלישית קרתה תקרית מאוד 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 לא נעימה. אז אני הייתי בקרב עם מקום שלישי, והיינו בדרך לאחת הפניות על המסלול, בחלק האחורי של המסלול, ומה שקרה זה שאני לא לקחתי בחשבון שהוא נמצא ממש במקביל אליי בנתיב הפנימי, והתחלתי לפנות את הפנייה כרגיל ונכנסתי בו בטעות, ואז זה גרם לזה שאני איבדתי קצת את הרכב, ירדתי מהמסלול האפר, ומשם ירדתי ממקום שני למקום חמישי. אחרי שחזרתי למסלול התחלתי להאיץ, ואז משום מקום אני חוטף עוד נגחה מעוד מתחרה שניסה לעבור אותי מהנתיב הפנימי, והתאונה השנייה גם זרקה אותי אל האפר, אל הדשא, אל מחוץ למסלול, ומשם ירדתי למקום התשיעי, וזה היה פשוט הדבר שהרס את כל המרוץ. משם התעשתתי, חזרתי למסלול, התחלתי להתניע, את האמת שצריכתי לעלות למקום החמישי, ומשם התחלתי לנסות להתקרב למקום רביעי, זה הלך בערך, קצת התקרבתי, קצת התרחקתי פה ושם, אבל אז בהקפה 15, ממש בשיקן הראשון, בפנייה הראשונה שנייה, אני פשוט נתתי קצת יותר מדי גז, לא עשיתי את הפרטל קונטרול בצורה טובה עם הרכב, נתתי קצת יותר מדי גז, הרכב החליק לי, הסתחרר, ירדתי מהמסלול, הולפתי מהמסלול שוב, ירדתי למקום השישי, ואז משם אני פשוט כבר הייתי כל כך עצבני על מה שקרה בהקפה 3 ועל מה שקרה לי בהקפה 15, ופשוט איבדתי ריכוז, הייתי עצבני, לא הייתי מפוקס, התחלתי לאבד עוד זמן, התדרדרתי למקום שמיני, את האמת שהיה לי איזה קרב מאוד מאוד מעניין עם מקום שביעי, אבל בסוף הוא התרחק ממני, ואז גם מקום שמיני הגיע אליי, והיה לי איזה קרב צמוד איתו עד קו הסיום, אבל בסוף הוא ניצח אותי בממש ממש טיפה. אז סיימתי מקום שמיני את המרוץ הזה, זה היה דיזסטר המרוץ הזה, זה היה פשוט דיזסטר. אבל בגלל כל העונשים היו מלא תאונות במרוץ הזה. אז אחרי שעשו את כל החישוב והשיפוט והעונשים, בסוף יצא שעליתי שתי מקומות, אז יענו סיימתי מקום שישי במקום שמיני, אבל זה עדיין לא היה מרוץ טוב בכלל, זה היה פשוט מרוץ נוראי, הכל בגלל טעות קטנה, את האמת שזה, הכל היה בגלל טעות קטנה שלי. בקיצור, אם לא היה קורה את מה שקרה בהקפה השלישית, המרוץ הזה היה נראה אחרת לגמרי בשבילי. בכל אופן, זה היה המרוץ השישי של האליפות, זה לא היה מרוץ טוב בשבילי בכלל, אבל מה לעשות, זה גם קורה. המרוץ הבא הולך להיות ברדבול רינג עם רכבי גרופ 4, אני מקווה שילך לי שם הרבה יותר טוב ממה שהלך לי במרוצים האחרונים, ושאני אחזור חזרה לפודיומים, אבל בשביל זה צריך להתאמן על המסלול, כי כמו שאומרים, practice makes perfect. אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון, ואנחנו נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי.